יום השישי, ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות. ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת. מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות צברי, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו ורצה בנו, ושבת קודשו באהבה ורצון הנחילנו, זיכרון למעשה וראשית, כי הוא יום תחילה למקראי קודש, זכר יציאת מצרים. כי בנו בחרת, ואותנו קידשת מכל העמים, ושבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו, ברוך אתה אדוני מקדש השבת. Amen. It's juice. It's Canadian juice, though. Canadian. And this is a Carl Rothschild challah. Yeah. Cantor Cohen, you have to help me with this. Okay. It's challah. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, hamotzi lechem min haaretz. Amen. This is the challenge of me at Cantor. You have to eat the challah, and then you got to sing in like 2 seconds later.